אהלן, שלום חברים, מה קורה? אז היום אני רוצה לדבר על הסימנים שבדרך. למה הכוונה שאני אומר הסימנים שבדרך? זה שכמו ממש בהקבלה לחלום, לפעמים אני חולם איזשהו חלום, ואז החלום מותיר באיזשהו רושם מאוד מאוד חזק. ואז זה שאני מתעורר מהחלום, אז אני אומר, רגע, מה החלום הזה בא להגיד לי? האם הוא בא להגיד לי, לתת לי איזשהו מסר מסוים? אז אני חושב שלא רק בחלום, אלא הרבה פעמים גם במציאות עצמה, יש סימנים בדרך, שאני מבקש מאלוהים או מכוח החיים, תעזור לי, אז הוא הרבה פעמים הוא לא יורד מהשמיים ואומר, אופק, אתה אמור לעשות ככה. לא, אלא הוא מראה לי בדברים שהם מאוד מעודנים. ממש כמו בחלום, כמו ברמזים, סוג של. כן, ולמשל, מה שקרה זה, היום חשבתי על זה, זה הקטע הזה ממש לפני כמה שבועות, ראיתי כסף על הרצפה. ואני יכול לפרש את זה שבעצם המשכורת שלי פה, כאילו במה שאני עושה, היא לא תואמת את הכישורים שיש לי. ואז המשכורת היא כאילו ברצפה. ויכול להיות שבעצם זה ממש, הכסף ממש הוא כבר כאן על הרצפה, וממש קל להרים אותו. יש מלא משמעויות שאפשר לקבל אפילו מהדברים היומיומיים הפשוטים, כביכול הפשוטים שהם קוראים ביום-יום כזה. ואז השאלה, מה אני עושה עם זה במציאות? כן. האמת היא שאני הייתי מתחיל דווקא עם מה שאמרת, לבקש עזרה מהקיום, יקום, אלוהים, ושמתי לב שדווקא זה די מיידי. זאת אומרת שכשאני מבקש עזרה, אני לא מרגיש טוב. עכשיו, אני לא מדבר על עזרה חיצונית, אני מדבר על עזרה פנימית. שאני לא מרגיש טוב, ואני אומר, אלוהים תעזור לי, כן. ישר אני מרגיש הקלה. כן. כי בעצם כל מה שאלוהים רוצה זה שנבקש שהוא יעזור לנו. כן. הוא שם את הסימנים האלה בדרך כי הוא רוצה לעזור לנו. כן. והוא רוצה לעזור לנו כל הזמן. אנחנו פשוט לא קולטים את הסימנים ולא מקשיבים להם. כן, היה עסוקים בהתנגדויות בפחדים שלנו. בפחדים שלנו, כן. ומה זה אומר, אולי ברצונות שלנו. זאת אומרת, הרבה פעמים אתה קולט סימן ואתה אומר, כן, אבל הסימן הזה ממש יפה, אבל זה לא בדיוק מה שאני רוצה לעשות. כן. ואנחנו שוכחים שהדברים הם לא תמיד ישירים. לפעמים אתה עושה סימן, ואז אתה מקבל עוד סימן, ואז אתה מקבל עוד סימן. זאת אומרת שהסימן הראשון הוא לא בהכרח הסימן שיוביל אותך ישירות למה שאתה רוצה, אבל הוא בהחלט יוביל אותך לסימן הבא, שיוביל אותך בהחלט לאן שאתה רוצה להגיע. זאת אומרת, צריך לפתוח בסימנים האלה, לא כי הסימן הוא ישר נותן את התוצאה הרצויה, אלא כי הוא מבטיח לנו שאם נעקוב אחרי הסימנים לאורך זמן, נגיע לתוצאה הרצויה. כן, ממש כמו במשחק הזה, שדיברנו עליו לפני כמה דקות, שהיינו קטנים, אז שמנו, יש משחק כזה שאתה שם כזה פתק, שמים בכל מיני מקומות פתקים, אתה פותח את המגירה העליונה, ואז מופיע לך פתק. לך החוצה, מאחורי העץ, מאחורי הענף, כאילו בכל מיני צורות ודרכים כאלה מעניינות.
ואז אתה כזה אומר, מעניין מה יהיה שם, ואז אתה הולך מאחורי העץ ולוקח את הפתק הבא. כן. כאילו, כל פעם ככה אתה, ככה מתקדמים בחיים, זו צורה מעניינת לחוות את החיים ככה. והשאלה היא, האם אני אגיד עוד משהו מעבר לזה. כן. אנחנו כן חווים את החיים ככה. זאת אומרת, כן. שאנחנו כן עוקבים אחרי הפתקים. פשוט זה לא נראה לנו ככה, כי הפתקים האלה נראים לנו רגילים. אבל זה עדיין פתקים. כן. זאת אומרת, שאתה הולך לעבודה ואומרים לך, ואתה מבקש העלאה, זה כי קיבלת איזשהו פתק שאומר לך, בוא תבקש העלאה. כן. אתה לא רואה את זה ככזה, כי זה פתק רגיל, טוב, כולם מבקשים העלאה בעבודה, אז מה מיוחד בזה? בדיוק. אגב, אבל אם תשים לב שבפתקים שרשמנו בילדות, לא היה רשום תטוס לחלל, היה רשום נלך לענף ליד העץ, מאחורי השיחים. כן. זה פתקים רגילים, זאת אומרת, הסימנים הם לא ניסים ונפלאות, זה סימנים רגילים, ופשוט אנחנו לא שמים לב לזה, כי זה מתחבא על פני השטח. בדיוק, זה ממש מה שאתה אומר, מתחבא בפני השטח, וזה בדברים הכי בסיסיים אפילו, שקוראים למשל, אתמול הלכתי לעבודה, ואחד מהילדים, ילדים יכולים להיות ישירים ולשאול שאלות מאוד ישירות וכנות, והוא שאל אותי, תגיד לי אופק, בן כמה אתה? אז אני אומר לו, כאילו אומר לי, אתה בן 30, נכון? לא, אני בן 40. הוא אומר לי, מה אתה בן 40 ומה, אתה לא נשוי? לך תמצא חברה, לך תתחתן, תעשה ילדים, משפחה, ותעזוב את העבודה הזאת. כן, עכשיו, זה לא סימן. השכל ישר קופץ ואומר, כן, הוא ילד, הוא לא מבין מהחיים שלו, אבל אני צריך לעבוד כדי להתפרנס, ובעצם כדי לקיים את עצמי, כי אם אני לא אעבוד, אז איך אני אוכל לחיות, כאילו אני צריך לשלם שכר דירה, חשבונות, הוצאות, כן. אבל הלב אומר, עזוב את העבודה, לך תעשה מה שאתה אוהב, ותתרכז רק בזה, וכמו שהוא אומר, יכול להיות תמצא אישה, ותעשה משפחה, וילדים, וכל זה, הוא גם לא אמר לך אל תעבוד, הוא אמר לך תעזוב את העבודה הזאת. כן. אז בגישה הזאת, שבה אני מסתכל על שכל בן אדם וכל סיטואציה היא סיטואציה אלוהית, כן. בעצם אלוהים בא ומדבר אליי מתוך הילד הזה. כן. אלוהים מדבר אליי עכשיו, שאתה מדבר אליי, אלוהים הוא מדבר אליי דרך הסימנים של כל מה שקורה סביבי, בסביבה. זה יכול להיות מהטבע שהארנבים באים, או כמו שהסיפור שקרה לי עם המכונת כביסה, עם השקל שתקע לי את כל הסיבוב של המכונת כביסה, את כל הסירקולציה של המים והשיעורים שלמדתי מזה. זה יכול להיות ממש מכל דבר שקורה בחיים האלה. כן. ואז זה מוביל לשאלה חדשה, אז איך עושים את הבחירה עכשיו? זאת אומרת, האם בכל סיטואציה כדאי להקשיב אם נקרא לזה אינטואיציה, או לקול הזה, שאומר, זה מה שאתה אמור לעשות, או שיש מצבים שאתה אומר, רגע, אבל אני צריך לחשוב על זה, צריך שזה יהיה מאוזן, כאילו שזה לא יהיה רק לקפוץ מפה לכאן, לשם, לכאן, כמו ילד קטן, כי יכולים להיות סכנות, האם צריך איזון, או שפשוט ממש להיות כמו ילד קטן, ולקפוץ מדבר לדבר. יש לי שאלה, האם אתה מרגיש שאתה חי כרגע באיזון? זאת אומרת, שאם התשובה היא לא, אז בשביל לאזן את החוסר איזון שאתה חי בו כרגע, צריך לעשות משהו שהוא בעליל מוציא אותך מאיזון. עכשיו, מה הכוונה שלי? שאנחנו אומרים, אני אקפוץ מסימן לסימן לסימן, זה סתם צורה להגיד, אני לא רוצה לקפוץ לסימן הראשון. כאילו, הרבה פעמים הסימן הראשון הוא יספק אותנו ויקח אותנו לאן שאנחנו רוצים להגיע. כשאנחנו אומרים, אני אקפוץ מסימן לסימן, זה איזושהי חשיבה שאומרת,
מה, ואם אני אעשה את זה, מה הדבר הזה יקרה, ואז זה יקרה, ואז זה יקרה, ואז אני מוצא את עצמי ברחוב, ובלי בית, ובלי כסף. זה כאילו, כן. ומוות. זאת אומרת, כן. הקפיצה תמיד הולכת לשלילי. כן. תמיד היא אומרת, מה, אני צריך לעשות מלא קפיצות, מלא קפיצות. זה לא בטוח, יכול להיות שתעשה קפיצה אחת, כן. תעזוב את העבודה, תוך כן. שבוע יתקשר אליך מישהו ויגיד לך, בוא תעבוד כאן, ובזה זה כן. ייגמר. כן. זאת אומרת שאנחנו חושבים שמה, נצא מאיזון לגמרי, תמיד אנחנו הולכים לקצוות. עכשיו אני חי בצורה מסוימת, מה, אני אצא כל כך מאיזון עכשיו? לא. כן, זה בראש, זה נראה... הראש הוא בשחור לבן. הוא נראה תמיד כאילו קופץ אומר... מגבוה לנמוך. כן, זה נראה כאילו מקרוב מאוד... לרחוק. כן, זה נראה כזה מאוד קיצוני, כאילו. כן, בשביל הראש הכל קיצוני. מעניין. כל פעולה היא קיצונית. זאת אומרת, אף אחד לא אמר, אתה לא יכול למצוא אף עבודה אחרת. אף אחד לא אמר, אתה לא יכול לעשות מה שאתה אוהב. רק כן. אמרו לך, את העבודה הזאת היא תעזוב. כן. נכון. האם יש לך גם סימנים שאתה מקבל לאחרונה? אני מקבל כל הזמן סימנים. אני כאילו מקבל סימנים שאומרים לי שאני בדרך הנכונה דווקא. זאת אומרת שאני צריך להתקדם במה שאני עושה ולהמשיך עם זה הלאה. זאת אומרת, אני תמיד עוצר את עצמי. כל פעם אני מתחיל משהו, ואז אני עוצר את עצמי. מתחיל משהו ועוצר את עצמי. וכל הסימנים אומרים לי, על להתחיל ולעצור את עצמך, זה פשוט איזשהו פחד שקיים בי, שאומר לי, לא, תעצור, אתה צריך לנוח, תעשה הפסקה. כן. כשבעצם כל הסימנים אומרים לי, בסדר, עשית הפסקה, אני אתן לך דוגמה מוחשית שקרה לי אתמול. ישבתי עם אחותי ואמרתי לה, נמאס לי לעבוד כרגע על הסרטים שאנחנו עושים, אני רוצה הפסקה של שבוע. ברגע שאמרתי את זה והיא הסכימה, פתאום הרגשתי נחת. כן. עכשיו, ברגע שהרגשתי נחת, התחשק לי להמשיך ולעבוד. כן. אבל לא עשיתי את זה. לעבוד על הסרטים. על הסרטים, או כן. לצייר, או מה שזה לא יהיה. אוקיי. עכשיו, מה שעשיתי זה עצרתי את עצמי. ועכשיו, מה שאני מרגיש היום, זה את העצירה הזאת, ולא את החשק שהיה לי כן להמשיך. זאת אומרת שכשאנחנו מקבלים סימן שאומר לנו תעשה משהו, צריך להקשיב לו, כי אחרת מה שקורה, אנחנו לא מקשיבים לו, ואז אנחנו מעלים את ההתנגדויות, וההתנגדויות שולטות בנו. כן. ועכשיו יום אחרי אני מרגיש עוד יותר חלש ממה שהרגשתי אתמול. כן. כי מה שהייתי אמור לעשות זה ברגע שהיה את הסימן של וואלה מותר לי להפסיק, אבל אני לא רוצה להפסיק באמת, אז הייתי צריך לא להפסיק. עכשיו מה שקורה זה שעכשיו עד שאני אתחיל את עצמי עוד הפעם, זה באמת ייקח לי שבוע. או יומיים או 3, לא משנה. אבל הסימן הוא שמקבלים את הסימן מיד לפעול. כי אחרת מה שקורה זה התנגדות עולה, ומההתנגדות עולה עוד התנגדות שמובילה לדכדוך, שמובילה לשכיחת הסימן, שמובילה ללופ חוזר של אותם פעולות ותוצאות. כן, נכון. זאת אומרת, העניין הוא לא להגיע למצב שאנחנו עוצרים את עצמנו בסימן, כי אז עד שנקבל עוד סימן שיפעיל אותנו מחדש, יכול לקחת זמן ולהחזיר אותנו ללופ שאנחנו לא רוצים להיות בו. עכשיו זה יכול להיראות קיצוני להקשיב לסימן, אבל לפעמים צריך לעשות את הפעולה ולחיות איתה, ולראות לאן היא תוביל אותנו. כי אחרת נגיע למצב שאנחנו יורדים מתחת לאיפה שהיינו. נכון. וגם לי עולה שההתנגדויות האלה הם גם, למה זה כל כך חשוב? כי ההתנגדויות האלה הם גם, הם מרגיש לי שהם בסופו של עניין הם פוגעות בי, הם כאילו הם נמצאות בגוף שלי. כן. ואם אני לא נותן ביטוי למשהו שהוא רוצה לצאת החוצה, אני בעצם כמו כאילו תוקע את המערכת, והתקיעויות האלה מביאות לחוסר זרימה בגוף. ועוד יותר תקיעויות. ועוד יותר תקיעויות, והן אלה שיוצרות מחלות בגוף. שמות אותך בלופ. שמות אותי בלופ, כן. זה הרבה... רוב המחלות אני מאמין בעולם הן קשורות לחוסר איזון, כאילו לחוסר זרימה, כן, כמו שאתה אומר. כן, לגמרי, יש בנקודה הזאת של ההחלטה,
זה מאוד מעניין, כאילו, כאילו יש לפעמים משקל שהוא מרגיש מאוד דומה לשני הצדדים, לכאן או לכאן, ואז בסוף כזה משהו מחליט. כן. שאלה היא מה עושים כאילו ברגע הזה כדי כאילו כן לקבל החלטה שהיא מיטיבה איתי באמת. איך אני יודע כאילו האמת, עצם השאלה איך אני יודע כן. זה שאלה שמובילה לוודאות בעצם. זאת אומרת כאילו יש... שנובעת מהחוסר איזון שכבר קיים. כן, יש כל הזמן לי מרגיש שיש כל הזמן את הרצון הזה לוודאות, כאילו שאם אני עכשיו עושה מהלך כזה, ואם אני נניח לא מצליח בכמה חודשים הקרובים, אז מה יקרה, כאילו, ומה יכול לקרות? גם אנחנו מפחדים לאבד פנים, כאילו, מה יקרה, מה יגידו, מה יחשבו. מה יחשבו עליי, כן. מה יחשבו, מה יחשוב בעל הדירה, שאני אבקש ממנו הערכה לשכר דירה, מה יחשב אח שלי, שעל זה שלא הצלחתי כמו שאמרתי שאני אצליח. כן. מה תחשוב אמא שלי, על זה שאני במינוס בבנק. כן. וכל השאלות האלה שעולות. זה מעניין המחשבה היא אצלי לפחות, ואני חושב שאצל הרבה מאוד אנשים שהם תקועים בלופ הזה, כן. שהמחשבה היא הרבה פעמים היא מאוד, כאילו בברירת מחדל היא שלילית. כן. וכשאני חושב על זה, באמת שאני, אתה יודע, אני מסתכל על זה, כאילו, אתה יודע, היום, בבוקר, שחזרתי מהעבודה, לפני שהטכנאי התקשר אליי, ראיתי כזה במודעות פתאום קפץ לי משהו מגוגל, של משהו שקשור שהמחבלים תיעדו את כל מה שהם עשו וזה. עכשיו אני מאוד משתדל כאילו לרכז את תשומת לב שלי בדברים שהם עושים לי טוב, שאני מרגיש שהם יכולים לקדם אותי בחיים. ואיך שאני אומר, אני מסתכל על המכשיר הזה, אני רואה את זה, שזה ממש מפתה כאילו ללחוץ על הלינק, כי זה ממש קל. כן. הם עשו את זה בצורה שזה ממש קל ללחוץ על לינק, ואז אני לוחץ על הלינק ואני מתחיל לראות תכנים של אלימות. עכשיו, נכון שזה קרה במציאות, ואי אפשר להתעלם מזה שהדברים האלה באמת קרו במציאות. יחד עם זאת, אני אומר, אבל עכשיו, איך זה תורם לי, כאילו כשאני רואה את זה, ואז אני אומר, רגע, אבל בעצם, מה שקורה פה, אומרי, זה שמהילדות, אני חושב שבטוח, מהילדות שפמפמו לנו כל מיני מסרים כאלה, לי, ולרוב האנשים, על פחד. תיזהר מזה, זה מסוכן, זה מפחיד, זה אם תעשה ככה, זה יקרה ככה, זה מההורים מגיע, זה מהסביבה הקרובה וזה מהחדשות. כן, עכשיו החדשות משתמשות בזה בכוח חזק, שהן אומרות, כולם כרגע חושבים כמו שאנחנו חושבים, גם אתה צריך לחשוב ככה. כן, זה... אנחנו מפחדים, גם אתה צריך לפחד. אנחנו מסתכלים על כל הדברים הנוראים שקרו, גם אתה צריך להסתכל. ואם לא תסתכל, אתה לא בסדר. כן, אז אומרים לי, אם אתה לא, זה קשור אם אתה לא בדרמה, אז אתה לא בסדר. אולי למוח ההישרדותי, כן. שאומר שפעם הרי היינו חיים בשבטים, כן. ומי שלא מצאת לחוקי השבט, הוא מנודה מהשבט, והמשמעות של זה הייתה מוות. כן. לא פחות ולא יותר מוות. נכון. אז זה מעניין שזה... זה הפרדיגמה הישנה שעדיין משתמשים בה בעולם שלנו. בדיוק, וזה עדיין, זאת אומרת, אנחנו עכשיו, אני מאמין, בזמן שהוא זמן מכונן, כן. כי בעצם העבודה הפנימית שלנו היום, היא ממש להתעלות מעל הטבע הזה שנטבע בנו, כן. במשך לא עשרות שנים, אלפי שנים ואפילו יותר נראה לי. כן. כן, אולי אלפי שנים.
שאין לזלזל בעבודה הזאת, שזו עבודה מאוד חשובה. וברגע שאני רוצה שכל מאזין ומאזינה יחשבו על זה מה שאני חווה, אני בטוח שחלק גדול מהצופים בנו כרגע גם כן מתמודדים וחווים איתו, או עם קשיים כאלה ואחרים. ומה שחשוב לזכור זה שזה אפשרי. כן. לפי דעתי, מה שמגיע אליי, המתנות שמגיעות אליי, הן אפשריות לביצוע, אחרת זה לא היה מגיע אליי. כוח החיים, אלוהים, לא היה נותן לי את המתנות האלה סתם. בשביל מה? הרי דרכי ודרכנו, דרך כל אחד מאיתנו הוא מתקיים. כל העולם הזה מתקיים. כן. אז השאלה היא באמת, איך עושים שאת אומר בעצם, אולי אפילו אין שאלה, שיש באיזשהו שלב, יש לקבל איזושהי החלטה, כן. של אני קופץ למים, מה שנקרא. כן, כי לא לקבל החלטה זה לקבל החלטה גם. זה פשוט החלטה שאתה לא לוקח על עצמך. זה כאילו איזו החלטה בלי שכחתי את המילה, אחריות, בלי אחריות. זה החלטה בלי אחריות. זאת אומרת, כשאתה לוקח החלטה מרצון, זה עם אחריות. כשאתה לוקח החלטה מברירת מחדל, זה בלי אחריות. עכשיו, זה מרגיש יותר נעים, כי זה יותר קל, זה פחות מאמץ, אבל זה מוביל אותך ללופ לא טוב. כן, נכון. כן, וזה בסדר גם, אני נזכר אתה יודע, כל מה שאני עובר בחיים, הרבה פעמים אני אומר, רגע, אבל למה עשיתי את זה, ולמה עשיתי פה, ולמה שם? וככל שאני מתבונן בזה יותר, אני קולט שלכל דבר, כל דבר שעשיתי, הייתה לו משמעות עבורי. למדתי מזה משהו מסוים, כן. שהוא עוזר לי כרגע בחיים, והוא חיוני לי כרגע בחיים. כן. גם הדברים החוויות הפחות טובות, כאילו כביכול הטעויות שעשיתי, כן. הם גם תרמו ומעצבות את מי שאני היום. כן. ככה עוד נקודת מבט להסתכל על הדברים זה שכל מה שקורה הוא קורה לטובה. כן. הכוונה היא שאני הולך בדרך הזאת, אז כל מה שקורה הוא קורה לטובה, כי גם הדברים שאני חושב שהם לא קורים לטובה, זה בדיוק הדברים שהייתי אמור לקבל בזמן המסוים שקיבלתי אותם, ואם לא למדתי את השיעור מאז, אז זה יחזור ויופיע לי שוב בחיים. כן. עד שאני אלמד את השיעור. נכון. ואז ברגע שאני לומד את השיעור, אז אני כאילו קופץ לרמה הבאה. כן, נמשיך, זה כמו... אבל ברמה הבאה, כן, אבל ברמה הבאה יש גם... אתגרים חדשים. יש אתגרים חדשים ויש שיעורים נוספים. ככה שזה אין סופי, לא יודע אם זה באמת סופי. לא, זה לא סופי, זה אין סופי. יש תמיד עוד אתגרים, אבל ככל שאתה, גם במשחקי מחשב, ככל שאתה עולה אתגר, אתה צובר יותר כוחות. ועוד יותר כוחות, ועוד יותר ידע, ועוד יותר אפשרויות. זאת אומרת, האתגרים הם פה כדי שתגדל, הם לא פה כדי שתקטן. הם לא פה כדי להשאיר אותך באותו מקום. כן. אז לראות את האתגר כהזדמנות, ולא כמשהו שצריך לברוח ממנו. כן. כי אז מה שקורה זה נתקעים בקיר של סוף המשחק וצריך לחזור אחורה. אז בקיר של סוף המשחק, לזה עדיין הגעתי, אוקיי? כן, אבל זה יכול להיות שאתה מנסה לחזור אחורה, אבל זה ההתחלה פשוט, אין אפשר לחזור יותר לפני ההתחלה. כן, האמת כן, זה ההבדל בין מחשב למציאות, שבמציאות אתה לא יכול לעשות undo, כן.
ובמחשב אתה יכול בהרבה תוכנות לעשות undo, כן. לחזור חזרה אחורה. אין undo במציאות, לא. נכון, בגלל זה הפחד שלנו. כי אם היה undo לא היינו מפחדים, היינו אומרים, טוב, אני אעשה את זה, מקסימום לא אצליח, אני אעשה את זה עוד פעם. כן, אבל וואי. אין עוד פעם. האמת שזה יכול להיות רעיון לסרט מגניב, לעשות כזה undo. נראה לי שיש כמה סרטים כאלה. יש כבר? יכול להיות. מקסימום נעשה אנחנו. אבל זה מעניין האמת, באמת. כאילו, תמיד הפחד הוא נובע מרגע, אבל אם אני עכשיו לוקח החלטה שהיא לא נכונה, אז מה יקרה? כן. מה עלול לקרות? כאילו. אבל אם אתה יוצא מנקודת הנחה שכל דבר קורה לטובה, אז אין כזה דבר החלטה לא נכונה. כן. זאת אומרת שנגיד אתה בנקודה A ואמור להגיע לנקודה B, ונגיד ההחלטה הראשונה לוקח אותך לאיזשהו כיוון שהוא הפוך. כן. מנקודה ללכת לנקודה B, לוקח אותך לנקודה C בכלל. כן. אז יקרה משהו שהוא יזיז אותך בחזרה לכיוון הנכון. כן. כי ישר אתה תשים לב שאתה בכיוון הלא נכון, זאת אומרת בגלל זה אין טעויות. זה כמו השיטה המדעית. השיטה, מה זה השיטה המדעית? לעשות, לבדוק, לראות אם אתה טועה, לעשות שוב. אם כן. אתה צודק, להמשיך הלאה. וכן הלאה, זו השיטה המדעית. יפה. אז לפעול לפי השיטה המדעית, לנסות שיטה A, שיטה A לא מצליחה, שיטה B. שיטה B לא מצליחה, שיטה C. כן. D, E, F, G, כל האותיות. אני בעד שיטה C, אחי. C השיטה. אז לעשות את זה שיטה... להתחיל מה-C ולהגיע ל-C חדש ולעוד C. כן, כן, ולעוד C, ולעוד C, גבוה יותר וגבוה יותר. אז זהו, זה השיטה המדעית, פשוט ללכת צעד צעד. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. נגיד עכשיו אתה עוזב את העבודה ואתה מגלה שמה שרצית לעשות לא מצליח. טוב, ממשיך, בודק את אופציה אחרת. וכן הלאה וכן הלאה. אבל חייבים לתת צ'אנס, כי אם נותנים צ'אנס לסימנים, אז יורדים לדכדוך, ואז עד שהם מקבלים סימן חדש, ועד ששוב פעם פועלים, ויתחול מחדש, לוקח המון זמן. כן, נראה לי מה שעכשיו דיברת עליו בסוף זה צבירת מומנטום. בדיוק, צבירת מומנטום. להתחיל משהו ולהמשיך עם זה. כן. לא משנה מה, אני ממשיך עם זה. כן. נעשה שוב ושוב ושוב ושוב, ושוב ושוב ושוב, כל הזמן ממשיך. כן. ולא מפסיק, בשיא הכוח. כן. וגם לראות כמובן תוך כדי תנועה מה עובד יותר, מה פחות, מה אפשר לשנות לטובה כמובן. A-B טסטינג, מה שנקרא בשיווק, אתה מנסה שיטה A ושיטה B, ומה שהכי הרבה פועל אתה הולך לפי זה. כן, טוב, בוא נראה כאילו באמת לאן הסימנים יובילו? לאן הסימנים מובילים אותי כרגע, ולאן הסימנים שלכם מובילים אתכם כרגע. כן. מוזמנת לשתף. האם נחשפת לסימנים שבימים האחרונים, או בכלל בשבועות האחרונים, ומה אתם עושים עם זה? האם אתם עושים עם זה משהו, אתם פועלים בעקבות זה? כן. כן. וזהו, אני חושב זה סימן. כן, זה סימן. הגשם בחוץ. סימן. כן, זה סימן, מסמן לנו שהגיע הזמן להמשיך ולהתקדם הלאה. זהו, נדבר ונהיה בקשר. תזכרו להגיב ולרשום, לעשות סאבסקרייב ולשתף מי אם אהבתם, כמובן לשתף זה תמיד ברכה, שעוד אנשים יוכלו ליהנות מהתוכן המדהים שלנו. וזהו, נדבר. יאללה, ביי, להתראות בינתיים. ביי, להתראות.